שומע, במחסני חשמל המקוריים עושים עכשיו מחירה של מערכות סטריאו, מבצע על הדגמים של שנה שעברה. שבוע שעבר הם היו המילה האחרונה, עכשיו הם פתאום פחות טובים. אותה מערכת בדיוק, רק 1,000 שקל פחות. יופי. מה יופי? לא יודע, אני לא ממש מתפעל מהדברים האלה. אתה לא ממש מתפעל מהרבה דברים. אני מתפעל יותר ממך. באמת? מתי פעם אחרונה שהתפעלת ממשהו? מה קרה לך? אתה לא זוכר שהיינו ביוון, איך התפעלתי מהים והבחורות? תראי, אתה עושה צחוק, אני מתפעל 3 פעמים ביום, אתה מביא לי איזה התפעלות מלפני 3 שנים. הנה, אתמול בלילה אני קם להשתין, אני מוריד את השמיכה, מוריד את הרגליים לרצפה, שלק, הן נכנסות לתוך הנעלי בית. שלק. שלק, מה זה התפעלתי? אני משתין ומתפעל. אני כל הזמן אומר לעצמי, איזה מזל גדול יש לי. אני פשוט לא ידעתי. לא ידעת, אה? טול קורה מבין עיניך לפני שתיטול כיסם מעיני אחרים. מה? תסתכל על עצמך לפני שאתה מעביר ביקורת. אבל זה לא הפתגם, אתה מתכוון לטול קורה מבין עיניך וכיסה מבין שיניך. מה מצחיק? זה נשמע פשוט כמו טול קורה מבין עיניך והכל עובר אליך, תודה. אתם לא מבינים שום דבר בפתגמים, מה קרה? פתגם טוב, צריך שיהיה לו גם משמעות. גם חרוז או משחק מילים וגם למשל קצת חז"ל או סתם ניחוח של פעם. מתי אתה מבין כזה גדול בפתגמים? תסלח לי, כן, אבל אני יכול להמציא פתגם טוב בכל רגע נתון ואתה לא. בכל רגע נתון. בכל רגע נתון. תמציא. בסדר. אם זה חסר חרוז וסלנגי מדי. עזוב, מציאות לא מחפשים, מציאות מוצאים. מציאות לא מחפשים, מציאות מוצאים. זה פתגם חזק. מה, של מי זה? חז"ל, רמב"ם, רש"י? לא, יצא לי עכשיו. כן, אבל מה המשמעות של זה? בדיוק מה שזה אומר, אני ראיתי אותך מחפש את הפתגם, אמרתי לעצמי, מציאות הרי אתה לא יכול לחפש בכוח, או שאתה מוצא או שלא. לא יודע, קצר מדי. זה פתגם קלאסי. זה יומיומי מדי. אם אתה היית ממציא את הפתגם הזה, היית מנופף בה בכל הזדמנות. בניגוד אליך. אתה יודע, תמיד עניין אותי מי כתב את איזהו הגיבור, ואהבת לרעך, וכמובן הגדול מכולם. אם אין אני לי מי לי. בדיוק. עכשיו אני מבין. אנשים כמונו. צנועים. איך באים למקנים? אנשים שבהברקה של רגע יצרו תרבות יהודית, לא למען פרסום או רדיפת בצע, אלא מתוך פילנתרופיות טהורה. אהבת אדם באשר הוא אדם. את רואה פה מוצג נדיר, פילנטרופ שחי על חשבון ההורים שלו, באמת אדם צנוע שבאמת אין לו במה להתגאות. זאת מקנא, מה? כי לך אין הרי שום סיכוי להמציא פתגם כזה, אני מבין. אתה קם בלילה להשתין? יש לו שלפוחית מאוד רגישה. אז זה הבית קפה שלכם. כן. ופה רצית שאני אעבוד. מילה אחת שלי ליעקב בעל הבית, מחר יש לך משמרת. תראה יובל, נכון שאמרתי לך שאני מחפשת עבודה וכל עבודה מכבדת את בעליה, אבל יש לי בעיה עם העבודה הספציפית הזאת. מה? השכר, השעות, הבוס, מה? גם, וחוץ מזה, המקום עצמו. מה איתו? חשבתי שאתה יודע. הוא פשוט מאוד מאוד מכוער. מה פתאום מכוער? לא, אני בטוחה בשביל טוסטים ונסקפה זה יופי, אבל... טוסט בולגרית שלהם? זה משהו. לא ידעתי שעוד משתמשים בביטוי הזה. מה, טוסט בולגרית? משהו. אז עכשיו גם הביטויים שלי לא בסדר טוב, אז תמצאי עבודה לבד, לא צריך טובה. אני בטוחה שאני אמצא עבודה... משהו. לא, מה העניינים? לכיפק. תכירו, רקסי, רנספקטור, ספקטור, רקסי. ממתי יש לך כלב? הדוד שלי נסע לחו"ל, אז לקחתי את הכלב. אני די מופתע, אתה לא נראה לי טיפוס של כלבים. גם אני לא, אבל דוד שלי שכנע אותי שזאת השיטה להשיג בחורות. רקסי משיג לך בחורות. אין שיטה יותר טובה. חשבתי שללכת עם תינוק זה יותר טוב. טעות מקובלת. אם אתה עם תינוק, יודעים שאתה תפוס. וחוץ מזה יש לך תינוק. אני מאוד מתפעל ממה שסיפרת לי. הנה, רק לפני שבוע הכרתי מישהי בזכותו. מחר אנחנו יורדים לסיני. נשמע מושלם. כמעט מושלם, אני צריך למצוא סידור לרקסי. אתה יכול להשאיר את רקסי אצלי אם אתה... אתה בטוח? אתה מבין בכלבים? כן. אתה מסתדר עם כלבים? לא נראה לי שתהיה בעיה. נראה לי שנסתדר טוב מאוד. אתה יודע איך אומרים, מציאות לא מחפשים, מציאות מוצאים? כיפה. נהנה בסיני. אני אחשוב עליי. טוב, אתה יודע איך אומרים. מציאות לא מחפשים, מציאות מוצאים. לא יפה. מציאות לא מחפשים, מציאות מוצאים.
טוב, אחי, לקחתי כבר את הנסיעה. אתה יודע איך אומרים, מציאות לא מחפשים, מציאות מוצאים. ארצה? ארצה. חמוד, אה? לא משהו. מה זה? זה רקסי, השיטה להשיג בחורות. רוצה? לא, תודה, אני מסתדר לבד. מה אכפת לך? אני הלכתי 50 מטר, מישהי התחילה לדבר איתי. נו, בשבילי זה הרבה. אני אעשה לך צורה אחד, תאמין, אתה לא תצטער. כך. משיג בחורות? שיהיה, למה לא? רקסי, בוא. הוא זכר? כן. יפה ונעים. הוא נראה אינטליגנטי ועדין. גברי, אבל עדין. איך קוראים לו? קוראים לו רקסי. וואו, איזה שם חמוד. כן, זה אני המצאתי לו. אז מה, איזה ועדה זאת בדיוק? זו ועדה לאישור זכויות יוצרים על פתגמים. הם פשוט צריכים מישהו שירכז את העבודה שלהם. זו משכורת יפה ויש אופציה לקידום. רק זה קצת משעמם, לא? טוב, אי אפשר להחזיק את המקל בשני קצותיו. תגידי, זה שעות גמישות? אני פשוט לומדת בבקרים. אל תסתכלי בקנקן. סליחה? אל תסתכלי בקנקן. מה זה קשור? אנחנו פשוט מחויבים לענות בפתגמים. גם אם זה לא קשור? כן. טוב, מה אני אגיד לך? סייג לחוכמה שתיקה. שתיקה כמוה כהודיה. מודה ועוזב ירוחם. רקסי, תן לי את יובל. לא, ממש לא צריך, תודה. מה זה החיה הזאת? תכיר, רקסי. אלוף העולם בלהשיג בחורות. חשבתי שללכת עם תינוק זה הכי טוב. טעות מקובלת, הלכתי עם רקסי בקושי 50 מטר, כבר יש לי דייט בערב. שירה. איך הולך הפתגם של רן? מציאות לא מחפשים, מציאות מוצאים. כן. תגיד, איך זה כל כך כואב להיות צודק, אך לעתים זה מדבק? כל כך כואב להיות צודק, עד כאן הבנתי, אך לעתים זה מדבק. פה אני הבאתי אותך. אפשר לעזור. שלום, אני מחפש מערכת סטריאו. המערכות סטריאו פה כולן במבצע עד 50% הנחה. באתי למקום הנכון? בטח אתה יודע איך אומרים, מציאות לא מוצאים מציאות, מחפשים. אתה בטח מתכוון למציאות לא מחפשים, מציאות מוצאים. מה, אתה איזה חכמולוג? תראה, אם זה היה משל או סיפור, אני לא הייתי מתערב, אבל פתגמים זה בכל זאת נושא מעט רגיש אצלי. ומה היה לא בסדר בפתגם שאמרתי? זה פשוט לא הפתגם. כל הקטע בפתגם הוא שמציאות אתה לא יכול לחפש בכוח, או שהן באות, או שלא. איזה מסר יש בפתגם שאומר לך שהכל בא לך בקלות בחיים? הפתגם אומר בדיוק להפך, מציאות אתה צריך לחפש קשה עד שאתה מוצא אותן. אתה לא מבין את הפתגם. אני לא מבין את הפתגם. אם משבשים אותו כל כך מהר, כנראה שזה לא ממש פתגם טוב. פתגם מצוין, ועובדה שהוא כבר התחיל לתפוס. לא, משבשים, פתגם לא טוב. שמעת פעם מישהו משבשת ואהבת לרעך כמוך? זה כבר שיבוש. לידיעתך במקורות בכלל כתוב ואהבת לרעך בדיוק כמוך. כן, עם הזמן, אנשים התחילו לחפף. מה אתה אומר? לא ידעתי. אז זהו, זה פתגם טוב מאוד. הצרה היא שאתה נותן אותו בידיים של כל מיני פרימיטיבים, אתה לא יודע מה יקרה. נו? היי. מצאת עבודה? נראה לי שעליתי על משהו. חברה אמריקאית, שעות גמישות, 10,000 שקל בחודש ואפשרות ליותר, נסיעות לחול, אפשרות לעבודה מהבית. בבית שלי, את לא תעבדי בעבודה הזאת.
ריקסי חמוד, נשמה, מה קרה? מה, חמוד? מה הביא אותך? מה? בוא, מותק, בוא. למה אתם תמיד חושבים בכיוון המלוכלך? אוקיי, רן, יש לי הצעת עבודה בשבילך. אתה תבוא אליי בשעות שלך, אתה לא צריך שום ניסיון, שום דבר, רק תבוא אליי אם בא לך, ואני אתן לך כסף שסתם יש לי. לא, יש לי הצעה יותר טובה. למה אתה צריך להטריח את עצמך? אתה תישאר בבית, תשחק קצת עם המחשב אם בא לך. פעם בחודש אני אבוא ואני אתן לך כסף, שאגב ממש אין לי מה לעשות איתו, ואצלי זה גם עבודה בחברה אמריקאית. נו יעל, באמת, זה פתק מהרחוב, אחד ליד הקיבוסניק שמנקה חדרי מדרגות. מה נראה לך שיש פה איזה קסם? אולי? מה אולי? בטוח. 200,000 מובטלים עובדים פעם בגינון, פעם במניין. איכשהו כולם פספסו את זה. לא, באת להתפועל משהו. אני אתקשר, מה יש לי להפסיד? ההפסד הוא צידו האחר של הניצחון. תראה, אני לא חושב שכדאי לך להמשיך עם העניין הזה של הפתגמים. איזה מסכן, נשמע לי כל כך עצוב. לא, שירה זה רפלקס, זה לא כאילו עצוב. ככה הם תמיד בלילה הם מייללים, הם קוראים לחברים שלהם. באמת? כן. די, אני לא יכולה ככה. אני לא יכולה להתרכז. נו שירה, מה יש פה להתרכז, נו? נשמע לי נורא עצוב. לא, אל תאמיני לו, זאת סחטנות רגשית. אני לא יכולה ככה, תכניס אותו. הוא עובד עלייך, נו. יאללה, צא. רקסי, איזה מתוק. לא על הספה. אבל כמה בעיה יש לו. הוא נראה כל כך עצוב. כנסי. תודה. תרשימי. זה המשרד שלך, כאן תעבדי. שבי. זאת באמת נראית לי עבודה מאוד אטרקטיבית. אני מתפלא שלא פנו אלינו עוד אנשים. אנשים לא מאמינים לפתקים ברחוב. אבל ראיתי שמפרסמים ככה. חשבתי שזה דבר די מקובל עם והמשכורת היא 10,000 שקל בחודש. זה לא רע, לא? זה לא רע, לא. יש כמובן אפשרות להרוויח יותר. כמובן. והעבודה לא דורשת שום ניסיון קודם. רק ידע בסיסי באנגלית. באמת? אני יודע, זה לא פורסם במודעה, אבל באמת רק אלמנטרי. yes, no, is. העבודה זה פשוט המזכירה האישית שלך. זה המנהלת האדמיניסטרטיבית של המשרד. לא, זה באמת לא הרבה עבודה. ויש כמובן גם נסיעות לחוץ לארץ. נסיעות לחול? רק אם זה מתאים לך. תראה, את לא... תחשבי על זה, את לא חייבת לענות לי כרגע. לא, אני צריכה באמת לחשוב על זה. טוב, בסדר, אני אקח את העבודה. כן. יופי, כן. עכשיו ככה זה נמשך כל הערב. איזה הבאה יש לו. אולי הוא עצוב, אולי הוא שמח. עד שבסוף היא הלכה. אז מה אתה הולך לעשות? אני משאיר אותו אצלך. יש לי משחק חוזר הערב עם שירה. אתה לא פוחד שזה קצת יבלבל אותו? מה אכפת לי ממנו? שלום. שלום. דודי, איפה לשים את זה? תניח את זה כאן, זה בסדר. וואה, עשית קצת קניות, אני רואה. מעט, כן. תודה, בחור. וואו, תודה. גברתי, אני לא יודע אם שמת לב, אבל נתת לנהג 50 שקל. טוב, תראה, מי שמרוויחה משכורת בסיסית של 10,000 שקל בחודש, משכורת בסיסית, יכולה להרשות לעצמה להיות נדיבה. תהיה חמוד, שים את הדברים במקרר. אין, לנהג נתת 50, לא פייר. אוי, איזה חום. משכורת בסיסית של 10,000 שקל? איפה? בחברה האמריקאית. כי אתה יודע איך זה, מציאות לא מחפשים, מציאות מציאים.
שלום, אני מחפש מערכת סטריאו. שמעתי שאתם עושים מבצע על הדגמים של שנה שעברה. המבצע היה עד גמר המלאי. עכשיו יש רק את הדגמים החדשים, בלי הנחה. אתה לא יכול לעשות משהו במבצע מהיבואן? איך ציון מהמכולת היה אומר? מציאות לא מחפשים, מציאות מוצאים. מה ציון מהמכולת? ציון מהמכולת. מה קרה לך? זה פתגם אורגינלי שלי. אתה איזה חוכמולוג. אני שמעתי את הפתגם מציון, חוץ מזה כולם אומרים אותו. כולם אומרים אותו, אבל אני המצאתי אותו. אתה המצאת. אתה לא מאמין שהמצאתי את הפתגם. לא, בטח, אתה המצאת. כלב. אני עצבני. נו, בוא נשמע. לא, אני מסתכל על הפתגם שלי, הוא מבסוט בטח, כולם משתמשים בו. רק את טרנספקטור שכחו. קושי עשה את שלו, קושי יכול ללכת. טוב, מה אתה רוצה? תראי, אני מסתכל על הפתגם, אני גאה בו. לא באמת, הולך לו יופי, אנשים משתמשים בו, הוא עובר ממקום למקום, רואה לו עולם. הבעיה שלו זה שהוא קצת שכח מאיפה הוא בא. הרי לא מדובר בצירוף מקרי שצונח מהשמיים. מישהו ישב וחשב על הקומבינציה הנכונה, על הקצב הנכון, על הרמוניה. הרמוניה שתהיה קליטה, ויחד עם זה לא זולה מדי. אתה מדבר על הפתגם שלך. כן. מציאות לא מחפשים, מציאות מוצאים. כן, יובל. מרתק, פשוט תמשיך. היה הורג מישהו לתת לי קצת קרדיט עליו. טוב, מה הבעיה? תרשום אותו. יש ועדה מיוחדת באקדמיה לרישום זכויות יוצרים על פתגמים. ועדה מיוחדת? באקדמיה. היי, שירה! איפה רקסי? מי? רקסי. רקסי הוא מת. רקסי מת, אין יותר רקסי. זהו. זה מסכן, הוא היה כל כך עצוב. כן. הוא מת. איך הוא מת? אני יודע, הוא מת מזקנה. אבל הוא היה גור. כן, היה גור. אבל מגזע עם תוחלת חיים מאוד קצרה, נולדים מתים. כן, מאיזה גזע? איזה גזע? אנגורה? אנגורה זה חתולים. בטוחה? איתן, איפה רקסי? רגע, שירה, אני יכול להסביר, תביני. גררו אותי לזה. הבטיחו לי שזאת השיטה להשיג בחורות, ובהתחלה זה עבד. רקסי קיבל אוכל, בית חם, אני קיבלתי אהבה, אבל מהר מאוד זה לא הספיק לו, הוא רצה עוד ועוד ועוד. טיולים, לישון על המיטה שלי, בשר אדום והרבה, עם הכל הסתדרתי. אבל ברגע שרקסי התחיל ללקק אותך, הוא חצה את הקו האדום. רק אז אני הבנתי, שירה, זה או רקסי או אני. רגע, שירה! אני יכול להסביר. כן? שלום, כאן זה הוועדה לרישום זכויות יוצרים על פתגמים. כן, כנס בבקשה. פשוט שלחו אותי מחדר 130. 130. 130, כמובן. אז מה העניין? רישום פתגם חדש, תביעת תמלוגים... פתגם חדש. רישום פתגם. להגיד עכשיו? אם לא עכשיו, אימתי? מציאות לא מחפשים, מציאות מוצאים. מה מצחיק? באמת פתגם מעולה, כן, מאוד מקורי. אולי אתה רוצה לרשום גם את אם אין אני לי מי לי? אני מכיר אותו, זה גם לחם הנמלה הצל זה שלו. ברוכים הבאים ליוקנעם. כן, זהירות, ילדים חוצים.
נו, מה אתם אומרים? איפה רקסי? ורסאצ'ה. ורסאצה, יופי של מעיל, עכשיו איפה רקסי? מי? רקסי, הכלב, שהלכתי איתו לטייל. שכחתי אותו מול הבוטיק. מה? לא נתנו לו להיכנס. איבדה את רקסי. את מי? את רקסי! תזכיר לי מי זה רקסי? רקסי! רקסי! טוב, הכי הרבה, אני אקנה לכם כלב חדש. חוץ מזה, אני בטוחה שחומי יסתדר, הוא כלב רחוב. רקסי, לא חומי, רקסי! רקסי, חומי. כלב רחוב. רקסי! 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 אין לנו סיכוי. כן, חבל הזמן. חוץ מזה ראיתי תוכנית בערוץ המדע על כלבים. המוח שלהם בנוי ככה שהם תמיד בסוף חוזרים הביתה. כן, ערוץ המדע. אתה בטוח שלא ראית את לסי שובי הביתה בערוץ הילדים? יכול להיות. רקסי! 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 עידו, שלום. אני נורא מצטער, אני לא יודע איך להגיד לך את זה. אני לוקח אחריות מלאה בעניין, אני מוכן לכל פיצוי שמתקבל על הדעת, אני פשוט מתבייש. אבל אוף דה רקורד, למרות האחריות המיניסטריאלית, טכנית זה לא הייתי בדיוק אני, זה האדון איתן ונטורה. אני? אתה נתת לי אותו בשביל להשיג בחורות, אז השגתי, זהו. לא דובר על שום דבר מעבר לזה. רק להשיג בחורות? זה בן אדם אתה. זה בן אדם אני? זה בן אדם אתה? כן, לא אשם בכלום, הוא לא אשם בכלום. ביקשתי ממך ערב אחד לשמור עליו, כל כך קשה. אז עכשיו אני אשם? עכשיו הוא יכול לשמור עליו. את מדברת, את בכלל איבדת אותו. אני בכלל עשיתי לך טובה. גם כן טובה. מי ביקש מה זה בכלל? חבר'ה! כן. מה בדיוק קרה? איבדנו את רקסי. תזכירו לי, מי זה רקסי? כמה אתה אומר היית מקבל מהוועדה הזאת? תמלוגים ראשונים על הפתגם, 20,000 עבור כל ציטוט בכתב, עוד 5 שקלים, וגם היו כותבים את השם שלי בסוגריים. מדהים. טוב, אני חייב לרדת לגנן קצת. אוקיי. אז מה, מי מרוויח את הכסף או שהם ירשמו את זה? עממי. איך זה טיפש, הוזרת, את נכסיך אל תמהר למכור. לך תעדור בגינה באמת הכל. תן לי לפתגם לך את המצב שלך. גם אם תטבול ידיך במים זמן רב מאוד, לא יצמח לך קרום בין האצבעות. עדיין בוסרי, אבל יש ניצות של כישרון. מה אם כל כך כואב להיות צודק? אך לעתים זה מדבק, שמענו. מה?